גם אני התייעצתי עם חברים שלי על דייטים שהייתי רווק. לפני עידן הפייסבוק והוואטסאפ היה דבר כזה שנקרא בליינד דייט. זוכרים? היום אין דבר כזה בליינד דייט. עוד לפני שפגשת את הבן אדם אתה כבר יודע עליו הכל. ויש הבדל בין גברים לנשים. אישה הולכת לגוגל, פחות חשוב לה המראה של הגבר. יותר חשוב לה לבדוק אם אתה לא נוכל. לפני הדייט עושה עליך תחקיר. נכנסת לגוגל, כותבת את השם שלך, לבדוק מי אתה, אם אתה חייב כסף, אם יש לך כסף, אם יש לך תביעות, אם יש לך צו ייצור יציאה מהארץ. בודקת לך את התחת. גבר לעומת זאת, נכנס לאינסטגרם, אם יש תמונה אחת עם בקיני מתאילנד, זה מספיק לו. ככה הוא מאשר אותה. לא מעניין העבר של ההווה, העתיד, מבחינתו שתהיה בת של משפחת פשע. העיקר שהתמונה טובה. כשהתייעצתי עם חבר על בליינד דייט, אמרתי לו שכל פעם שאני מדבר עם מישהי ואומר לה שאני נכה לפני הדייט, היא נעלמת לי. חבר שלי הציע לי להגיע לדייט מבלי לספר לבחורה. תבוא לה ככה, נכה בהפתעה. אמרתי ננסה. דיברתי עם מישהי, קבענו דייט. היא שואלת אותי, אבל איך אני אזהה אותך? אמרתי לה, אל תדאגי כפרה, אני כבר אזהה אותך.